אנחנו במפה ואנחנו נשארים במפה, לא רק בספורט והכל. מתי בפעם האחרונה קפצתם לבריכה בכיכר? מתי בפעם האחרונה כל כך שמחתם? בינינו רק קבוצה אחת יכולה. מכבי, מכבי, מכבי תל אביב. כן, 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 זה עלינו הפייס. הכדור הזה תשים, אבל הגביע שלנו. בקריקת הסיום, בי האירופה לתל אביב. בי האירופה, של מכבי תל אביב. 78, 77. הקבוצה היחידה שהביאה כבוד למדינה. הרבה כבוד. אז לא פלא שכולם רוצים להיות אצלנו. נתן לי סוכריה אדומה, אמרתי לו שאם הוא רוצה שאני אקח סוכריות, בסוף משחק הסוכריות צריכות להיות צהובות. כולנו מסמפתים את הפועל ירושלים, אבל באירופה סימפתיה פשוט לא מספיקה. אירופה גדולה על ירושלים. מכבי צהוב כחול, מכבי צהוב כחול. וישנה סיבה שאנחנו זוכים בכל התארים. יש סיבה שגם השנה ניצחנו את ירושלים 3 פעמים. אנחנו פשוט הכי טובים. גדש יפרק את ירושלים. אמא שלי אמרה שהאוהדים של ירושלים לא דיברו עליה דברים יפים. צריך לקחת להם חזרת הגביע ולתת לשימון. מכבי, קבוצה חזקה לעם חזק.